בעבר דיברנו לא פעם על תהילים כ"ב י"ז. נוצרים ונוצרים מערכת האוונגליסטית היהודים המשיחים רואים בפסוק זה הוכחה מכרעת לכך שתהילים כ"ב מדבר על המשיח המת שלהם, ישו. לטענתם, הפסוק משלב זעקה אישית מכאיבה יחד עם ביטויי אמונה שאינם יכולים להצביע על שום דמות אחרת מאשר על ישו הנוצרי. בתהילים כ"ב פסוק י"ז כתוב: כי סבבוני כלבים, עדת מרעים הקיפוני, כארי ידיי ורגליים. אחת הטענות הפופולריות שהנוצרים מתהדרים בה, היא שהקטע כארי ידיי ורגלי חסר ולא הגיוני, ולדעתם זאת הוכחה לכך שרבנים מרושעים שינו את הטקסט הקדוש של תהילים כ"ב, כדי שהוא לא יזכיר את האל המת הנוצרי, ישו. הבעיה של הקוראים המאמינים בישו היא שהם מפוקסים על פסקה אחת מתוך פרק שלם. אילו הם היו קוראים את הפרק תוך תשומת לב לסגנון הכתיבה, הם לעולם לא היו טוענים טענה כל כך שטחית. אחת התכונות הבולטות של מזמור כ"ב היא שימוש נרחב במה שמכונה השמטה, מבנה תחבירי שבו חסרה מילה או חלק ממשפט, בהבנה שמשמעות נשלמת מההקשר או מהציפייה של הקורא. השמטה, או בלועזית אליפסיס, היא תופעה לשונית סגנונית נפוצה בשירה המקראית, ובמיוחד בתהילים. מדובר בפסוקים או חצי פסוקים שנראים קטועים, חסרים בהם נושא, נשוא או חלק מהמשפט. אולם, החיסרון הזה הוא מכוון ומשרת מטרה פואטית, ליצור דרמטיות, לקצב את השיר, לעורר את הקורא להשלים את המשמעות בעצמו, או לשדר מצוקה וקטיעה רגשית. בואו נביט בכמה דוגמאות, לא בכולם, של תופעת ההשמטה בתהילים כ"ב. פסוק ב': אלי אלי למה עזבתני, רחוק מישועתי דברי שאגתי. הצלע השנייה, רחוק מישועתי דברי שאגתי, אינה משפט שלם, חסר כאן פועל, והמבנה משדר זעקה לא שלמה, נשימה קטועה, בדיוק כפי שמתאר את המצוקה של הדובר. פסוק ה': בכה בטחו אבותינו, בטחו ותפלתמו. יש כאן חזרה רטורית עם חוסר מסוים. הצלע הראשונה שלמה, אבותינו בטחו בך. אך הצלע השנייה חסרת נושא. הנושא מובן שאבותינו בטחו בהשם והשם הציל אותם, אבל זה לא כתוב במפורש. פסוק ז': כל רועי ילעיגו לי, יפטירו בשפה יניעו ראש. בצלע השנייה של הפסוק זה חסר נושא. לקורא ברור של כל רועי הם אלה שיפטירו את השפתיים ויניעו את ראשם, אבל זה לא כתוב במפורש. פסוק י"ד: פצו עלי פיהם אריה טורף ושואג. בקריאה הפשוטה של הפסוק אפשר להבין שהאריות ממש הם שפצו עלי פיהם, אבל בפועל אין כאן אריות אלא אויבי המשורר שפצו את פיהם, כמו שאריה פוצה את פיו. המשמעות ברורה לקורא, אך שוב, יש כאן השמטה, כי חסרה המילה כמו או כף הדימוי. פסוק כ"א: הצילה מחרב נפשי, מיד כלב יחידתי. גם כאן יש השמטה. הקטע השני נראה כתלוי בראשון. אין פועל בשני, אך הקורא משלים: הצילה, מיד כלב את יחידתי. עכשיו נחזור לפסוק שלנו. להזכירכם, כך כתוב בפסוק י"ז: כי סבבוני כלבים, עדת מרעים הקיפוני, כארי ידיי ורגלי. כשדוד כותב כארי ידיי ורגלי, הקורא הנבון מבין את כוונתו. כמו שהאריה, מלך החיות, תופס את הטרף שלו ולא מוותר, כמו שכתוב בישעיהו מ"ט כ"ד. היו כך מגיבור מלכוח? כך אויביו מסובבים את המשורר, תופסים את ידיו ורגליו ולא מאפשרים לו לברוח. החוסר במזמור כ"ב אינו מקרי, הוא מבטא את קריאת הלב של הדובר. התחביר השבור תואם את המצב הנפשי, כאב, בדידות, תחושה של הדובר כאילו ננטש על ידי אלוהים. הקורא מרגיש את חוסר היציבות, את הקריאה שלא נענית, לא רק דרך התוכן, אלא גם דרך הצורה. לסיכום, לא הייתה שום קנוניה רבנית ששינתה מילה או אות מתוך הקטע כארי ידיי ורגלי בפסוק י"ז.
החוסר המדומה בתהילים כ"ב הוא חלק מהעיצוב הפיוטי של המזמור. כל ניסיון להסיט את תשומת ליבו של הקורא התמים מעובדה זו מדגים את חוסר היושר האינטלקטואלי או את יתר הבורות של המאשים המיסיונר.